בוא נתחיל בלחיים. יאללה. בוא נעשה לחיים. לחיים או לחם. חיים. חיי הפרויקט צריך להסתכל בעיניים. להסתכל בעיניים שלהם חשבתי. לא, לא. גם בוא, הנה. חיים. אנחנו יושבים כאן באורטה, שהתכבדו לתת לנו את הספייס המגניב שלהם. אנחנו פה כי אנחנו באנו לדבר קצת על האלבום החשוב והמרגש, באתי לבדר, די.ג'יי מש ושענן סטריט, וואו. אני גם, היה לי חלק קטן בפרויקט הזה. זה בדיונים משפטיים כרגע, כן, מה כן, בדיוק החלק זה? כל הדבר הזה זה בעצם סוג של עדות שמוזמנת על ידי בית משפט לבוררות בינינו. וואו. יש לי משהו קטן שאומר הלוואי. מי כתב, שאלה ראשונה, מי כתב את השורה? אתה או אני? לא, האמת שזה בכלל זה. לא זוכר, תעבור לשאלה הבאה. בואו נדבר בקטנה על איך הדבר הזה נוצר, איך זה בכלל התחיל לקרות, כאילו, איך... אני לא זוכר, זה גם אחד הסימפטומים של העבודים יש. זיכרון נפגע. אז בוא נעשה דיסקליימר, כל מה שיאמר פה, תחת עננה. סיכוי טוב שהוא נכון. סיכוי טוב, לא בטוח. סליחה, כן, אבל התחלת להגיד, מה אתה זוכר? אני אחד כזה שיש לו בראש כמה פרויקטים בכל רגע נתון. אני כבר שנים כותב שירים ישראלים במחברת שצריך לגזור מהם איזה זנב, איזה חתיכה, כי זה יהיה ביט בן זונה. ואני כבר איזה 10 שנים עושה את זה. אוסף את הסאמפלים. כן, אני שומע משהו ברדיו או בזה, או נזכר באיזה תקליט, או בודק על ויניל, איזה שיר, ואז אני כותב את השם של השיר, אוקיי, יום אחד, ואז באתי אליך איזה יום אחד. נכון? נכון. והשמעתי לך את פונץ' ביום הזה? אני חושב שמה שעשינו זה שהיה לנו סשן הפקות להופעה. להופעה, ואתה אמרת, אוקיי, יש לנו זמן, אז בוא נעשה, רועי צריך לאסוף אותי עוד איזה שעתיים, אז בוא נתחיל לעבוד על איזה משהו שאני רוצה, וזה, ואז אמרת לי את פונץ', ופונץ', יש שם את הבייסליין הזה, שישר זה... אני לא זוכר אם ליפלפת את זה, או אפילו לא. אני חושב שליפלפת את זה זריז כזה, ואמרתי לך, בונה איזה יופי, ואז כאילו, אני ראיתי בפרצוף שלך איך אתה מבין מה צריך לעשות. מה קורה פה, ומה יכול לקרות פה. בוא נדבר רגע על השם ועל העטיפה בקטנה. אני על השם של האלבום נותן לך קרדיט, ועל העטיפה של האלבום נותן לך קרדיט. אני לא זוכר את הקטע כמה הזה נחמד, בכלל. שיגולה רקורדס. אני אזכיר לך איזה שם אני רציתי לפני, שהוא גם מופיע באלבום, אבל הוא הרבה פחות טוב. איזה שם? פואט טרי. פואט טרי. זה כזה... זה כמו באתי לבדר הרבה. אני אומר לקהל, הלא דבר. באתי לבדר זה ממש שם טוב, והעטיפה הזאת גאונית בגלל שקצת כמו האלבום עצמו, כן. היא מתכתבת עם יצירת תרבותית אומנותית מהעבר. זה בעצם תמונה, אולי עכשיו נראה אותה, את התמונה של ליאונרד כהן, מנגן בבסיסים במלחמת יום כיפור. בתמונה שלנו, אני לא ראיתי את זה כהופעה בחזית. החזית זה העורף, והעורף זה החזית. היום אין רק חיילים מסביבנו, יש אזרחים, וכולם תקועים בין הטנקים האלה שמאחורינו לבין העתיד, או משהו כזה. ככה אני דמיינתי את הדבר. חוזר למיקרופון עם סיפורים שלא סיפרתי, לא מפסיק להילחם ולא תפרתי, שוב דיברתי, שוב אמרתי, משהו שעצבן מישהו, ככה נוצרתי. מה שבאמת נורא מרגש אותי בשיר הזה, זה השורה הראשונה, עם החוזר למיקרופון עם סיפורים שלא סיפרתי. כן. כאילו זה כזאת כניסה טובה לאלבום בעיניי, כאילו ממש. אני אגיד לך מה, גם זה, מה זה מתכתב לי, אתה יודע, אנחנו בדג נחש, ולא רק בדג נחש, אלא גם כי בעצם כולנו כאלה, אנחנו 30 שנה ואנחנו רוצים לכתוב שירים חדשים. כן. זאת אומרת, אם אתה חושב על עוד להקות בעולם, עוד אומנים בעולם, שפעילים 30 שנה, יש להם בנק של שיט, ולא כולם מדגדג להם לספר סיפורים שהם עוד לא סיפרו.
טוב להם מאוד דווקא לספר סיפורים שהם כבר סיפרו אתמול ושלשום בערב, ומחרתיים מספרים אותם באילת, והכל בסדר. לא, זה גם באמת, זה קטע כזה, כי נכון, יש כאלה שבאמת אתה, נגיד, יש לך שירים שאתה תצטרך לעשות תמיד, אבל מצד שני, אתה כיוצר, אתה חייב להמשיך. זה לא משנה אם יש לך רפרטואר למלות 4 הופעות בלי לחזור על אותו שיר והם כולם יהיו לעיתים. אם אתה עדיין רוצה להמשיך להיות. לא כולם כאלה, אצל הרבה אנשים זה מתעייף הדבר הזה שאתה אומר אותו. ברור. הם אומרים למה. אצל הרבה אנשים, ויש גם כאלה שאצלם זה לא מתעייף לעולם. ווואלק, אני רוצה להיות כזה. אני רוצה לחזור תמיד עם סיפורים שלא סיפרתי. ואיזה כיף שיצא לי, יענו. ובאתי לבדר, שסוגר את השיר, ששאלו אותך בטח איזה מיליון פעם. יש כוח למוזיקה לשנות משהו בחברה בכלל, בהינתן, וזה הווייב של בידור ולא בידור? כן. כן, מה יש חושב מעניין? אני חושב שהתפקיד של המוזיקה זה לא לשנות, זה לתת כוח להתמודד, ובמקרה הטוב לתת מוזה למישהו לשנות. סגר לך את הפינה בקטנה. אני חושב שהוא אמר את זה, אני אמרתי, באמת שאלו אותי 1000 פעמים, ועניתי 1000 פעמים, בתשובה הזאת, בטופ 3% של התשובות. עם המיליונים עוד לא באו, אנו מתבאס כי ירושלים לא באמת צריכים את היחדאות הג'טסקי. מחפש להיכנס ללב, אני לא מחפש את האקזיט, כסף אומנות, אני שוכח מה הכי קורץ לי. זה בעצם הגרעין של הפרויקט, יעני, שהעבר הזה הוא רלוונטי, לעכשיו גם. כן. וזה הכי מובהק בשיר הזה מבחינת הביט, כי באמת אין לו שום תוספות. כן, הוא פשוט... וכל מכה בטוף ששומעים, זה היה שם. לא מסוגל ככה, אבל זה היה שם. בדיוק. וזה אחלה של וייב. ובנוגע למסר השני של השיר של הכסף והאומנות. אנחנו חיים במדינה שהיא רגע, בגודל של עיר קטנה באירופה. אבל שאנן זה בן אדם שהצליח לעשות קריירה ארוכה, של גם לרקוד על המיינסטרים הזה ועל הצלחה כאילו שהיא לגמרי ברמה של נכס צאן ברזל. תודה מתוק. ומצד שני ברמה כאילו של איזושהי אמינות אומנותית ואפילו נישתיות. כן. וואלה, עכשיו בשיא הדוגרי, אם הייתי קצת פחות מיינסטרים, הייתי בטח חייב לעבוד בעוד משהו, וזה היה שובר אותי. כן. ואם הייתי קצת יותר מיינסטרים, אז הייתי מרגיש שכלה כזה גדול כל בוקר שהייתי קם להסתכל בראי, ואז זה היה שומר אותי. אז אני איכשהו מצאתי מין נתיב שאני יכול להיות, יש בו מין המיינסטרים. האינטגריטי שלך הצילה אותך. הם הביאו מכתזית לשטוף אותנו, והם הביאו את הסוסים לרמוס אותנו, אבל הם לא מבינים מאיפה באנו. אנחנו לא נחלטים, אנחנו לא נשברים, והם שילמו את החוקים לכלול אותנו. כאילו השיר הזה, בוא נגיד שכשהוא נכתב, אני זוכר, גם מקשיבים לו, זה שיר הכי מפורש, והוא ממש כזה המנון המחאה, כאילו קצת, באמת. יש בו משהו, זאת אומרת, הוא נכתב בשיא. יש בו משהו המנוני. יש בו את השיא של ההרגשה של השיא הזה של המחאה, של הקפלן, של המחאות האנטי-ממשלתיות וכל הדבר הזה. ומעניין אותי דווקא עכשיו, מה דעתך הכוח של שיר כזה דווקא עכשיו, בתקופה שהמחאות האלה פתאום עצרו, ושאנחנו בפאזה אחרת? זה לא משנה באיזה פאזה אנחנו עכשיו, בגלל שזה תופס רוח של רגע. מה זה היה הרגע הזה מבחינתך? שמע, זה התערבב אצלי עם הנר זיכרונו לברכה והירש זיכרונו לברכה שמוזכרים בשיר הזה, ועם מין יושרה שאני חייב לקרוא לה בלי להעליב אף אחד, יושרה ירושלמית כזאת, של אני יכול להיות, במקרה שלהם דתי או ממשפחה דתית, ואני יכול להיות קבוע בהפגנות ומהפכן, ואני גם יכול להיות חייל קרבי, ואני יכול להחזיק הרבה זהויות, וכל הדבר הזה נמצא בשיר. ג'ון, אבא של הירש, מסומפל בסוף השיר עם המשפט המטורף הזה, יהי זכרו מהפכה. איזה מהפכה? איזה מהפכה אני מדמיין? כן. אני מדמיין מהפכה שבסופה כולם פה שווים. יש שלום, שוויון והיגיון. ואני חושב שגם הירש והנר היו איתי בתפיסה הזאת, ממה שאני מבין. בוא ניתן שאוט-אוט למש פה, שהביא את
התחתנה עם נתניהו. באמת? כן. הטבעת אש היה לנו? היה לו 2025 וטבעת אש, ואז אני אמרתי, התחתנה עם נתניהו? כן, הטבעת אש, תיזכרו לאסון כולנו, מתי המונח הזה היה בכותרות? שדיברו על הטבעת אש האיראנית. כן, ובאמת המדינה הזאת, אתה יכולת לנסוע בשקט יחסי, שכלל אזעקות וזה, מבנימינה עד קסטינה. כן. אם אתה עובר צפונה מבנימינה, אתה בפאקינג גיהנום. ואם אתה יורד מתחת לקסטינה, ברור, האזעקות שם לא... והיה לנו טבעת אש, זה מה שהיה לנו. זה הכל בשביל השטר מתל אביב עד לקטר, הם אומרים לי במשדר שזה יופי של מוצר. האמת היא מצטלמת מכוער, תוהה עם העבר, באמת היה כזה מפואר. באמת השיר הזה בשבילי היה ממש תרפיה באמת, כי באמת בתקופה שהכל היה עצוב מדי. זה לשתף איתך ואיתך פעולה באווירה המשפחתית הזאת ולדבר על הדיכאון הזה. הוא גם היה חשוב לו להביא. אני זוכר, הוא אמר לי, לא, זה שיר עם אני יכול שאנן, לפדח שיר עם אותך שאנן עכשיו, וזה. אתה רוצה. מה? זה שיר עם שאנן, מה, איך לפדח? לפדח? אני אפדח, אחי, הרבה תחתוך את זה. זה פודקאסט, תפדח. לדעתי זה לא פדיחה, לדעתי זה מגה וייבס. אוי ויי. אבל אחרי שהקלטת, היית כזה, אני לא מבסוט, אני צריך להקליט את זה על המיקרופון שלי, נכון. אני אלך לעשות את זה עוד פעם, אני אעשה את זה יותר טוב, ואז עבר איזה שבוע, שבועיים, חודש, ולא שינית כלום, ואמרת, נראה לי שפשוט פחדתי להקליט שיר פוליטי עם שאנן. שום דבר אני כבר לא בטוח שהבנתי, הלב על השעון שלי, גם אם הזדקנתי, אלף מלחמות סביבי, הייתי. אני פשוט רציתי לעשות את הקטע הזה שכאילו, ששומעים כזה מעבר ואומרים, למה הם לא עשו מזה שיר? כן, זה מסורת קלאסית. ירו עליי טילים, נרדם עם כדורים, עדיין באוג 22 עם המדים, אצלי אין יותר פחד, תסתכל בעיניים, דור שני להצולת ההיפ-הופ של ירושלים. זה הפאקינג שיר, פיצ'רינג, שלי סטריט, יס. The Young Legend. כן. איזה מלך הוא יוצא בשיר הזה, וואו. איפה החבאת, היה בצה"ל. אז למי שלא מבין בבית, שלי סטריט הוא כמובן בנך, שעכשיו כן, הבן שלי השתחרר. הבכור, שעכשיו הוא מטייל באמריקה. מדהים. את הטיול אחרי צבא שלו. לא מזמן, לפני כחודש, אז הוורס הראשון שמישהו העלה את עצמו שר ורס באינסטגרם כזה, שמעלים, זה איזה מישהי ששר את הוורס של שלי. הייתי מה זה מבסוט, אמרתי לו, בוא'נה, זה הוורס הראשון שמישהו מצלם את עצמו שר, זה הוורס שלך, והייתי כזה מבסוט. ואתה יודע, אני מדבר, כן, במלחמה, הלכתי, הופעתי, אני לא מקטין מזה, אבל בוא'נה, הבן אדם היה בבסיס צבאי, בזמן מלחמה, נפלו לו טילים על הבסיס, שיט כזה. אז אני מאוד שמח שהוא יוכל לקחת את זה למיקרופון. ואיך זה לגדל ראפר? יש מצב שאני אגדל יותר מאחד, אפילו אולי יותר משניים, אי אפשר לדעת. האישה שאיתי כל כולי התמכרתי, אבל אל תגלו למה אמרתי, אל תגלו למה אמרתי. דויד ברוזה, בזמן שלו הוא היה כזה הבסלר הכי פסיכי של הזמן שלו, אתה יודע את זה? כן, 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 זה על העיתונאי. הוא מכר, אני לא זוכר את המספר, אבל אני חושב שזה משהו כמו אולי 100,000 תקליטים. זה כזה תקליט שכולם הכירו, כולם ידעו, ובמיוחד השיר הזה. ואז שמש הביא את הביט הזה, ואמרתי, דאם. אז באמת, מבחינתי ככותב, אני רציתי להרים את עצמי לגודל השעה, ולכתוב שיר אהבה, כי זה פשוט כל כך מתבקש, כן. האישה שאיתי. ואני לא כל כך כותב כאלה. למה אתה חושב שלא עשית כאלה? אני חושב שזה ווירד אולי במסגרת להקתית. נכון. כאילו פתאום משהו נורא. אנחנו כן, 6 כן, בנים כאילו, לא חשבתי על זה. היא שמעה את השיר, היא אהבה? כן, זה מביך אותה קצת, אבל אני עכשיו מאוד אוהבת אותו. בהתחלה עליי. עכשיו היא שם אותו כל בוקר במכונית, אישה שלי. כאן הדרקון האחרון עם שענה לסטריט פייטר, יורק עשן ואש, רועש כמו ספיט פייר, זהר בן אדם, הכל רותח וחם, בקרב
לא נגמר עד שתראו דגל לבן. בעצם יש פה אירוע שכל חובב היפ-הופ, יש פה אירוע היפ-הופי ישראלי חשוב מאוד. מטורף, זה מטורף, יואו, זה התלוי. אצלנו בעולם ההיפ-הופ יש לפעמים כאילו כאלה דברים שהם כאילו מלא... זה בדיוק זה באמת הגיק שבתוכנו שמח שסוף סוף כאילו בעצם הדג ושב"כ סמך משתפים פעולה באיזושהי צורה. אבל זה לא הדג, זה שאנן. בסדר, זה השענה. זה שב"כ, זה מירו. בוא נגיד שאם הם היו, אולי זה היה נשמע כך. כאילו סבבה, נכון. כי גם אולי יש בזה הילדים משהו שלי, מעבר. הילדים שלי נגיד אומרים, וואו, זה פעם ראשונה דג ושב"כ וזה סבבה. אני בשבילי תמיד אהבתי את הטקסטים של מירו ואת הפלואו שלו, ותמיד הרגשתי שהוא נורא פרש בהגשה, ושהיפ-הופ בעברית היה כזה משהו שהרגיש מקובע ודוגמטי. תמיד זה אחד כזה שאתה יכול לשמוע את הוורשים שלו בשביל לחפש את משהו שכזה עובר בין הרעיונות, וכשהיה הזדמנות להזמין אותו, הזמנתי. מדהים. לא, באמת, הוא מביא פה באמת. הוא מביא ורס, פלייבר. יאללה, מדהים. וגם אני רוצה להגיד כבוד לאורי שוחט. נכון. נכון, שמקסס את הכל. האלבום הזה, וגם הוא חלק מההיפ-הופיות שלו ממש. נכון, כאילו. הוא גם נזר לנו בכמה מההפקות. גם נכון. הוא לא עמד בזה, ואמר, חבר'ה, אני חייב שנייה, אנחנו נראה. אני חייב לתקן פה משהו. לא, אבל אני פעם ראשונה עבדתי איתו, אני מכיר אותו מיליון שנה, הוא אפילו שר באלבום הראשון שהיה דג נחש, הוא עושה ורס, כראפר. נכון, עוד מהרביעייה פותחת. בדיוק, ולא יצא לנו לעבוד אף פעם. שגם להם הייתי הדי-ג'יי. כן? כן. אשכרה. אז הנה, אני חושב שזה מגניב שגם פה, גם עם שוחט, גם עם מירו, יש פה כל מיני חלומות היפ-הופ קטנים, כאילו שבעצם באופן מצחיק, שאתה כל כך הרבה זמן בזה, עדיין לא יצא לך כאילו. כן, נכון. וגם איתי, מה זאת אומרת? וגם אש, וגם לעבוד עם אש. יצא לנו. טוב, גייז, אפשר פה עוד לחפור עוד הרבה, אבל אנחנו כבר... כבוד לקוקו, המנחה של האירוע פה. אהבת את ההנחיה? שמחתי. יאללה, זה היה שיגקאסט הראשון. מה זה טוב, שמחתי. ומה שכמו אמרתי, כמו שאמרתי, כל הזה...